אוקיי, אז שלום לכם, ועכשיו אני אראה לכם את מה שבניתי במיינקראפט. טוב, זה עליית גג שלי, זה הפח שלי, הנה, שורף הכל, כולל זה, בבקשה. בתיבות פה יש לבה, אם צריך למלות את זה. בתיבה הזאת יש מן שיקומיות, שיקומל, חרבות, חצינים וארוך. עכשיו זה פה טלוויזיה במסך ענקית. זה החדר שלי. בואו נראה לכם אותו. פה יש הרבה דברים, יש דמויים, זה מיטה, דלת חירום, בואו נראה לכם את החלק הכי מגניב, איפה הוא, טוב, הנה, מקלט, במקלט יש מיטות, כרגיל, ותיבת חרבות, תיבת חצים וקשתות. פה יש לי דברים, כאילו, אתה טועה ואתה רואה עליך חץ, אי אפשר לצאת פה, זה מבוי סתום. אוקיי, סתם נגעו לי פה. איפה הבא? טוב, בוא נעלה למעלה. מה זה? זה העלייה, כאילו לחדר הזה. חלק החדר. השם שלי הוא ירין, עשיתי ככה, אפשר לחבות את זה ולהדליק. זה הבית שלי. כלי מים, פותחים את זה ככה, ככה נכנסים, סוגרים ככה. יש לי פה עוד חדר מדליק, כפתור מיוחד שפותח את הדלת. חבוי, מודלק. חבוי. דלת שפותחת לי את הדלת. זה בית כלא, שפה אני שם את כל מי שאני לוכד, אבל הם נעלמים לי במקרה הזה. אני עוד מעט יוסיף לי פה דלת חירום. טוב, אתם ראיתם את השרת שלי. עכשיו אני אראה לכם איך לבנות יורה פצצות TNT. אתם צריכים כזה רדסטון, או נדחף לחץ, או כזה, או כזה. אני מעדיף לעשות את זה ככה. ככה. לשים פה את זה, להוסיף לו את ה-TNT, לעשות עם כזה, אתם רואים, ולהתרחק, בום. ראיתם? זה מה שקורה שעושים את זה. זה יכול להיות ממש מעולה לעשות כאילו מלכודות, להגיע להוצאה כזה. אפשר גם לעשות ממש מפה מיוחדת. אז בפרק הבא אני אראה לכם איך לעשות את מה שאמרתי לכם, את זה עם ה-TNT, ונעשה כאילו שלב מלכודות כאלה, ואני אשלח אותו. אז